שלום חברים, מה שלומכם? היום אני הולך לעשות משהו שאני מאוד אוהב, שזה להעביר עץ פרי ממכל קטן יותר למכל גדול יותר. במקרה הזה יש לנו את התות שמי שלי, שהוא נמצא במכל הזה של 45 ליטר כבר 7 חודשים, 7.5 חודשים, והגיע הזמן להעביר אותו למכל גדול יותר. למה? כי אני רוצה עץ יותר מפותח, ואי אפשר לקבל עץ יותר מפותח אם המערכת שורשים שלנו תמיד תישאר באותו גודל ולא תתפתח גם. מבחינת המכל שהולך לעבור אליו, זה מכל 110 ליטר מבד. היתרון הגדול של בד שקודם כל הוא נושם הרבה יותר טוב ממכל פלסטיק, ועדיין נותן למים לנזול ממנו בלי בעיה, זאת אומרת שלא יתאספו לנו מים במצע. אז אנחנו הולכים למלא את זה במצע שתילה, זה השלב הראשון שאני עושה. בואו תראו. טוב, אז אתם רואים, הנחתי כאן את המכל בד שלי על כמה בלוקים של בטון, כי אני לא רוצה שהמכל יישב ישר, לא משנה אם זה אדמה או במקרה הזה גג של בניין. אני לא רוצה שהכל יישב ישר על הרצפה, אלא שיהיה קצת מורם למעלה, כי ככה גם האוויר עובר יותר טוב מתחת למכל. במקרה הזה יש לי כאן את השנית, אחלה מצע, אבל כל מצע שאתם קונים במשתלה בעצם, שהוא אוורירי, אמור לעשות את העבודה. כל מצע סטנדרטי, לא צריך איזה משהו מיוחד, במיוחד לא לעצים כמו תות שמי, הם ממש לא בררניים בסוג האדמה שלהם. אבל כמובן, כשזה בתוך מכל, אנחנו לא נשתול אדמה של בחוץ, כי היא כבר כבדה. אז אנחנו תמיד רוצים לשתול משהו שיש בו איזשהו ערבוב של טוף, קבול, קוקוס. אז אני ממלא כאן את התחתית, שיהיה ככה שאני אשים את העץ שלי, אז הוא יישב פלס עם הנקודה הכי גבוהה כאן במכל. אנחנו רוצים לנצל את המקסימום של הנפח של המכל, כדי שהשורשים יוכלו להתפשט כמה שיותר בנפח הזה, ואז בסופו של דבר נקבל את העץ הכי גדול שאנחנו יכולים. אז אנחנו פותחים כאן, אני אקח את הכפפות שלי. אפשר לעשות את זה בלי כפפות, אבל הידיים מתלכלכות ומתייבשות אחר כך. מניסיון זה לא הכי כיף. אז אני משתמש בכפפות כאלה דקות. שפכתי קצת למטה פה. אני הולך להדק קצת מהדפנות, כדי שיתפוס את הצורה שלו ולא יתחיל להתקפל לי לתוך עצמו. ברגע שהידקתי את זה קצת, אני ממשיך לשפוך עוד. עכשיו, אני לא שופך את הכל בפנים. כמו שאמרתי, אנחנו רוצים רק לייצר את הבסיס קודם כל, שעליו אנחנו מניחים את המסת שורשים, כדי שיהיה בגובה הפלס עם המכל החדש. עכשיו, עוד פעולה שצריך לעשות, לפני שבכלל מתעסקים עם העץ שלנו, זה לשטוף את זה. עכשיו, למה לשטוף? המצע שמגיע הוא די אוורירי, והאוורירי אומר שיש פה הרבה אוויר. ברגע שאני משקה את זה כמה פעמים, האוויר יוצא, המים תופסים את המקום הזה, והמפלס של המצע הולך לרדת. ואז מה שיקרה ששתלתי בגובה מסוים, ואני חושב ששתלתי בקו 0 של המכל, ובעצם אחרי כמה השקיות זה יכול לרדת לי גם ב10 סנטים. אז אני עושה את ההשקיה לפני, על הבסיס, שאני הולך להניח עליו את העץ, ואז אני אקבל את ה-level האמיתי של כל המצע הזה. לעץ החדש יש גם גובה מסוים כאן, 35 סנטים, עד הקו הזה של האדמה, מפגש של צוואר השורש. בערך אני אמדוד כמה יש כאן, כאן יש 40 סנטים, אני גם יודע את זה לפי הנתונים של השק. אני הולך לשים מצע שיהיה בערך 10 סנטים גובה. למה? כי אנחנו הולכים עוד לעשות כמה פעולות כאן לעץ הזה שהולכים להוריד מהגובה שלו. אז שוטף את זה במים, מחכה חצי שעה, שעה, עד שזה יתנקז. אחרי שזה מתנקז, זה יהיה הרבה יותר מהודק, ואם צריך אפילו נוסיף עוד מצע שתילה מלמעלה. עוד דבר ששכחתי להגיד לפני שאני הולך לשטוף את המצע פה שהכנו, זה דשן. אני מערבב דשן במצע החדש. אני פה, אתם רואים, משתמש באוסמוקוט, אבל זה יכול להיות כל דשן כדוריות, בשחרור איטי שתבחרו. אם זה אקוגן, אני גם מכיר, מאוד פופולרי. ספציפית עכשיו יש לי אוסמוקוט, אז אני משתמש באוסמוקוט. אני יודע שדשנית מגיעה עם איזשהו כמות של דשן מסוים במצע, אבל מהניסיון שלי, עם כל המצעים של כולם, יש כאלה שבכלל מגיעים בלי כלום. אבל גם אלה שמגיעים עם משהו, הם מגיעים עם משהו מאוד מינימלי. אז אני תמיד מוסיף, לדוגמה כאן עכשיו אני הולך להוסיף 100 גרם, הולכים להוסיף עוד דשן בהמשך, אבל אני לוקח פה, יש לי כוס מדידה, בערך 100 מיליליטר יוצא פה 100 גרם, כבר בדקתי את זה על המשקל, אז אני ממלא, כי אני רוצה שיהיה לי דשן שווה בכל המצע. עדיף להרבב את זה לפני, כי אחרי שכבר מרטיבים הכל, זה הרבה יותר בוצי ולא כזה כיף.
זה הדשן ששפכתי עכשיו, אני ארבב אותו. זה רק הבסיס. מסביב אנחנו גם הולכים לשים, זה אחרי שהרבבנו, יש לנו בסיס מעורבב עם כמות טובה של דשן. לשטוף טיפה, לא צריך הרבה, רק מספיק שהכל יירטב ויתחיל לנזול למטה כבר קצת מים. עכשיו אנחנו שוטפים קצת, שימו לב שהזרם הוא לא חזק בכוונה, כדי שיהיה לו זמן להיספק בכל המיליארדי מעברי אוויר שנוצרו במצע הזה. אז אנחנו משקיעים לא במהירות גבוהה, זה הדרך הכי טובה לשטוף מצע. זה יכול לקחת משהו כמו 5 דקות עד שיתחילו לצאת מים מלמטה. התחילו לנזול לנו מים מלמטה, ככה אנחנו יודעים שזה מספיק. אז קודם כל, בגלל שזה מכל בד, הוא לא כזה יקר, אז אין לי בעיה פשוט לקרוע אותו, לחתוך אותו מהצדדים, מאשר לנסות להוציא את הדבר הזה מכאן, כי זה מאוד קשה. בפלסטיק זה יותר קל. בבד זה הרבה יותר קשה להוציא, אם כבר כל השורשים מילאו פה את הכל. לחתוך פה צד אחד, ממשיך הלאה, עושה 4 חתכים ככה שווים. ככה זה נותן לי לפתוח את זה בצורה קלה. עכשיו הזמן, הכי מומלץ לעשות את זה, זה כמו עכשיו. עכשיו השעה 4, יש לנו בערך עוד איזה שעה של אור. אין שמש חזקה, אין רוחות חזקות. השקעתי את זה לפני 4 או 5 שעות בערך, כדי שיהיה הכל לח ורטוב ולא יבש כשעושים את העברה. ככה סיכוי שיקרה משהו בעברה, שיהיה איזשהו סטרס, הוא אפסי. כמו שאתם רואים, גם העץ הזה הוא בשלכת עכשיו. הנה, אתם רואים, זה ישר יורד. כל העלים האלה ישר יורדים. כי אנחנו עכשיו ב-6 לינואר. עוד איזה חודש, חודש וחצי, חודשיים גג. העץ הזה יתחיל להתעורר שוב ויתחיל לצמוח. אז זה הזמן הכי מעולה לעשות העברה. אז אני פותח כאן טיפה מלמטה ומתחיל להסתכל עם מה יש לי לעבוד. אני קודם מסתכל על הכדור שורשים. האם יש יותר מדי שורשים בדפנות? האם יש יותר מדי שורשים למטה שהסתבכו אחד בשני וצריך לחתוך אותם? אז את כל זה אנחנו נסתכל עוד רגע. אני יכול פשוט לקחת את כל הדבר הזה כאן ולהוריד. כמו שחשבתי, הלמטה מפוצץ בשורשים שהסתבכו קצת אחד בשני, אז אנחנו הולכים קצת טיפה לחתוך אותם. אני אניח את זה על הכיסא שלי, כדי שלא יהיה ישר על הרצפה. אני אקח את זה ככה, כדי שיהיה קצת מוחזק בזווית. אתם רואים, הנחתי את זה ככה על הכיסא, כדי שיהיה לי ישר ולא יהיה בלחץ עם הענפים שהולכים להוציא לי פרי עוד מעט ולא יישברו. אז זה לא נוגע ברצפה. ואז אני יכול לעבוד בכיף. רואים איך זה הכל יסתלסל אחד בשני. יש פה מסה שהיא ממש כמו אבן. ואת זה אנחנו הולכים לחתוך. אני יכול לחתוך בערך 5 סנטים, 7 סנטים, לא יקרה כלום. ואז זה ישחרר לנו את כל הלמטה, שיהיה הרבה יותר טוב בהמשך. הבאתי את המסורים שלי הידניים. הם אמורים לעשות את העבודה, אבל אם לא, יש לנו גם מסור חרב חשמלי שיעזור לנו קצת אם זה ממש קשה. נמקם את זה ככה שתראו מה אני עושה. אני פשוט בא, וכמו שחותכים עוגה, מתחיל לחתוך. כבר נחתך לנו פה משהו. אתם רואים? חתיכה כולה מלאה בשורשים עד 0 מקום. ולא נורא, לא קורה לצמח כלום, זה אפילו בריא. קצת לרענן אותו. כמה שורשים ב7 חודשים, זה היה ב20 ליטר. קיבלתי את זה בחודש מאי. 7 חודשים, עכשיו אנחנו ב6 לינואר. 7.5 חודשים, התמלא עד 0 מקום. אתם רואים, פשוט חותכים ולא לפחד, אין מה לפחד. הכל בסדר, לעץ לא יקרה כלום. עכשיו אני מנסה לחתוך את זה כמה שיותר ישר, כי כשאני הולך להניח את זה אני לא רוצה שזה יהיה בזווית. אני רוצה שזה יהיה ישר בדיוק כמו שזה היה בתוך הציץ שלו המקורי. מתקן קצת את הזוויות אם צריך. יחסית ישר, שורשים פתוחים כמו שצריך, והמסביב. אני לא רואה פה איזושהי הסתלסלות של שורשים רצינית. אז סך הכל אפשר להכניס את זה ככה כמו שזה. רוב ההסתלסלות במקרה הזה הייתה למטה. כאן אין לי בעיה. וזה הלמטה. ממסה כזאת שהייתה מסולסלת בעצמה ממש חזק. ממש כמו אבן הדבר הזה. אי אפשר אפילו בקושי לקפל את זה. את זה הורדנו ונשארנו עם שורשים פתוחים. מוכן להעברה. אז עכשיו, אחרי שעשינו את כל הפעולות המקדימות, לפני השתילה, אנחנו הולכים בעצם לעשות את השתילה עצמה.
הכדור שורשים שלי, אני פה על 29 סנטים. ובודק כמה גובה נשאר לי כאן, ואני פה על 31 סנטים. אז חסר לי 2 סנטים שאני יכול למלא פה. אפשר אפילו להשתמש בכל מה שחתכנו עכשיו, קצת לפורר את זה. וזה גם יכול להיות אחלה של מצע. אין שום בעיה להשתמש בזה. בשורשים שחתכנו, קצת נפורר את זה, שלא יהיו גושים ממש חזקים. יש לי פה, איפה הכף שתילה שלי? אני לוקח ומפורר את זה, וככה אנחנו גם ממחזרים, אנחנו לא זורקים את זה. זה אחלה חומר גם להמשיך איתו בשתילה. עכשיו אנחנו מפוררים את זה עוד קצת. זה הכל מוכן לעבוד שוב בתוך המכל שלנו. מכניס את זה כאן, עד שאני אמדוד שיש לי 29 סנטים בין החלק של איפה שמתחיל המצע שתילה עד לסוף של המכל. וזה הולך עוד עם הזמן, אפילו שעשינו את כל הפעולות האלה, עם הזמן אחרי 20-30 השקיות זה אפילו הולך לרדת גם בעוד איזה 2-3 סנטים, אבל לפחות לא ב10 סנטים כמו שזה יורד אם לא עושים את הפעולות האלה. אז עכשיו אני מהדק את זה קצת עם הידיים. בוא נראה אם זה הספיק. ואני על 32 סנטים, זה עדיין לא עשה כלום. זה אומר שצריך להוסיף עוד, אז נוסיף עוד. נוסיף עוד 40 גרם דשן, כי הוספתי עוד מצע. פה אני 40 גרם, הלך בפנים, ממש כמו להכין עוגה. מערבב את זה. זה נראה כמו הרבה שלבים, אבל זה לא כזה מסובך. ברגע שעושים אותם כמה פעמים, קולטים את זה לפעמים הבאות, וכל שתילה תהיה הצלחה. כל העברה גם תהיה הצלחה. אני פה ב-30 סנטים, שם יש לי 29. נשים בבדיקה ראשונית, נבדוק אם אנחנו יושבים בגובה שאנחנו רוצים. אפשר להגיד שכן, נעשה עוד כמה תיקונים קטנים, אבל בגדול כן. זה הגובה שאנחנו רוצים. אנחנו נמצאים יחסית פלס עם הקו העליון של המכל. אפשר לחתוך אותו קצת עוד מהכיוון הזה, ואז אנחנו נהיה ממש ישרים. אני אוציא אותו, ואני אחתוך אותו טיפה כאן, מהצד השני, לאזן קצת, לא צריך יותר מדי כבר, כי זה די מאוזן. עכשיו אין בעיה להרים מהגזע, כמו שראיתם שאני עושה. אם אתם יודעים שכבר המסת שורשים פה היא מלאה והכל, והגזע הוא עבה, אז לא יקרה כלום אם תתפסו מהגזע. זה הקו העליון של הכדור שלנו, של השורשים. הוא נמצא ממש ישר עם הלמעלה של המכל. עכשיו מה שנשאר זה למלא את המצע מסביב, ואפשר להגיד שסיימנו בהצלחה את השתילה שלנו. אני הולך לערבב 500 גרם של אוסמוקוט ביחד עם המצע שאני הולך להכניס כאן מסביב. כמו שאתם רואים, סיימנו לשתול להיום, שתלנו את התות השמי שלנו. מחר אני אגיע לכאן לשטוף ככה את המצע היבש שהכנסנו מהשק החדש. אז עבר יום והשקעתי את המצע שהכנסתי מסביב אתמול, והוא התהדק לצורה הסופית שלו לבינתיים. זה מה שאנחנו רוצים לקבל. אתם רואים כאן, יש לנו כבר שורשים שהם מבצבצים, זה השורשים שעוד נמצאים על הכדור שתילה המקורי, אז הם בדיוק בגובה הכי עליון של המכל שלנו. בעוד איזה חודש זה הולך להידחס עוד טיפה, בערך סנטים, 2 סנטים. זה בדיוק הזמן שאני הולך לשים את החיפוי. אני שם חיפוי מעץ, כל אחד יכול לשים איזה חיפוי שהוא משתמש בו, אבל זה בדיוק ייתן לי את הגובה שאני צריך בשביל לשים פה חיפוי.
אז זהו חברים, ככה אני שותל עצים או כל צמח אחר במחלים. אני מקווה שהמדריך הזה עזר לכם קצת להבין את הדברים הבסיסיים וקצת מעבר איך לעשות את זה בצורה נכונה. אם יש לכם עוד שאלות, מוזמנים לרשום אותם בתגובות, אני אענה. ונחזור לחמוד הזה בעוד חודשיים, שתראו אותו פורח.